כולם וברוכים הבאים לבלוג צמבר 8 והאחרון. אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם בכללי מכל סדרת הבלוג צמברים שלי. אני מבטיחה להמשיך בבלוגים כמו שכבר אמרתי, והיום יום שישי, הספקתי כבר לקום לצלם סרטון, לערוך אותו, להעלות אותו. זה הסרטון קניות מהסיילים, אני ממש מקווה שאהבתם אותו, ואם אתם עדיין לא צפיתם פה במקרה, אז זה הזמן הולכת לצפות בו, כי תכלס, מדדתי לכם הכל ואין כמו סרטונים של הול קניות עם מדידות. זהו, האמת שהתכנון היה לקום בבוקר, ללכת למתחם פה מול החוף ליד הבית ולצלם לכם קצת לוקים ובגדים שמצאתי. זה משהו שהתחלתי לאחרונה לעשות באינסטגרם ואני רואה שאתן ממש עפות על זה, ואני מקבלת מלא תגובות והודעות חיוביות, וזה מה זה כיף לי. מעבר לזה שאני כאילו נהנית לצלם את זה, ובגדים זה אהבה שלי, אז אתם גם אוהבות את זה, ואין יותר משמח מליצור תוכן שאוהבים ומפרגנים לך עליו. בשביל זה אני עושה את זה. זהו, אז התכנון היה ללכת, אבל כמו שאתם יודעות, כל הסופה הזאת וכל הגשם הזה והרעמים היו ממש ממש מוגזמים, וכל הלילה היה גשם ממש חזק, וקמתי בבוקר, כמובן שאני לא אלך למתחם בשיא הגשם, כי זה מתחם שהוא פתוח, ו... סליחה. זה מתחם שהוא פתוח ופחות יש חשק ללכת בגשם. כן, הגיוני. זהו, אז באמת ללכת למתחם ירד מהפרק, אז סיימתי לכן את הסרטון, והשמש כבר קצת יצאה, כאילו אני עדיין רואה שיש רוח, אבל זה די נרגע, אבל מכירות את זה שאתן כבר במוד של בית, כאילו כבר זהו, אמרתם לעצמכן, אני לא יוצאת. אז זה עמוד, וכאילו כבר אין לי כוח לצאת, כי אני בעמוד של הבית, כמו שאמרתי. אז אני אנסה לעשות את זה ביום ראשון. אני אלך, אני אצלם גם לסטורי, גם לסטורי, גם לפה לערוץ. בנות היו בעד שאני אצלם כל מיני בגדים ושילובים של דברים שיש בחנויות עכשיו, ואז אני אעשה את זה, אני אנסה יום ראשון לעשות את זה. וזהו לבינתיים. היום אנחנו נוסעים להורים שלי, אני וטל, אז אני מחכה לו שיחזור מהלימודים, הוא לומד ימי שישי, אז הוא חוזר סביבות 2:30, ואז אנחנו נאכל ארוחת צהריים וניסע להורים שלי. עוד לא היינו אצלם מאז היום הולדת בעצם, כאילו פעם אחרונה הייתי נראה לי במולדת של אחי, ומאז שחגגנו אני והוא יום הולדת עוד לא היינו, אז אנחנו נוסעים אליהם לחגוג איתם את היום הולדת שלנו. טוב, אז אני יוצאת עכשיו למתחם מול החוף וילג' בחדרה, למי שמכירה, מתחם עם מלא מלא חנויות, כדי להראות לכם עוד קצת דברים שיש בחנויות היום, דברים שאני אוהבת, להגיד לכם את המחירים שלהם. היום בתכנון זה ברשקה ופול אנד בר, כי גם בסטורי כששאלתי איזה חנויות תרצו לראות בפעם הבאה באינסטגרם, האמת, הרוב המוחלט היה ברשקה ופול אנד בר, וגם מנגו האמת, אבל מנגו אני כבר אעשה בפעם אחרת, כי אני חושבת שאני לא אספיק לעשות את כל זה היום. אז ככה אני מקווה שתהנו. בסרטון הקודם ראיתי שאהבתם את זה, ומה שנחמד זה שזה דברים שאפשר להשיג בחנויות עכשיו, אז אם יש משהו שאתן אוהבות אתן יכולות ללכת לקנות, וכמובן אם אתן הולכות לקנות משהו תגידו לי, זה ממש ישמח אותי, אז תגידו לי, וזהו, ניפגש תכף בחנויות. אז אני מתחילה מברשקה, יש פה את המכנס הוורוד עתיק המושלם הזה, הוא בגזרה קצת רופפת כמו שאפשר לראות, והמחיר שלו הוא 99 במקום 129, ושריג שהוא אוברסייז כזה טיפה, לא משהו מוגזם, גם 99 במקום 119, מושלם באמת ליום יום, אפילו ביחד זה נראה ממש טוב. טוב, השמלה המהממת הזאת עולה 99 במקום 169, היא כלילה פרחונית מבד שיפון, אפשר לשים אותה גם עם אגף גבוה, עם קצת יותר קר, גם עם סניקרס לבנות, עם קצת יותר חם, אז היא מתאימה ככה לכמה עונות, בעיניי היא ממש מקסימה ליום יום ובמחיר שווה במיוחד.
טוב, החולצה הזאת היסטרית ברמות עם השרבולים הנפוחים האלה, אימאלה, היא עולה 59 במקום 79, והחצאית המגניבה הזאת עולה 99 במקום 149, אפילו ביחד השילוב מגניב, יש מעליה כזה בד רשת עם נקודות, והחולצה ממש מגניבה, כאילו אהבתי אותה בטירוף. טוב, זו חולצה מבד טיפה עבה עם שרבולים נפוחים, עוד פעם, כמו שאנחנו אוהבות, השרבולים הנפוחים האלה, זה לגמרי היסטרי ושיקי בטירוף. אני אפה על זה, כמו שניתן לראות, מכל הבגדים שאני קונה ושמה, הנה פה רואים טיפה יותר טוב, את הכפתורים הזהובים שממש ממש משדרגים את החולצה הזו, כאילו זה מצד אחד חולצה ממש פשוטה, אבל השרבולים והכפתורים פשוט משדרגים אותה, וזה נראה מהמם אפילו עם הסקיני שאני לובשת עכשיו. טוב, החולצה המקסימה הזאת גם כן עם שרבולים נפוחים, טיפה פחות נפוחים מהקודמת, עם הקיבוצים האלה שהם ממש מחמיאים, והמחיר שלה הוא 59 במקום 99. הג'קט הזה הוא במחיר מלא, הוא ב-199, והוא ממש ממש יפה, קצת מזכיר את מה שהראיתי של זרה בסרטון הקודם, אני מתה על ג'קטים שהם אוברסייז, אז מושלם. ונעבור לפול אנד בר, תראו יש פה את כל הג'ינסים בויפרנד, הג'ינסים שלהם הכי מושלמים, והגזרה הספציפית הזאת עם הגומי מושלמת. יש פה מלא חולצות, צריגים, סמלות, באמת, בואו אני עכשיו אבחר ככה כמה פריטים שנמדוד ונראה איך הם יושבים על הגוף, אבל באמת יש פה הרבה מציאות, אני כבר יכולה לראות את זה. ונתחיל מהמכנס הראשון, הוא בצבע חקי כזה, טיפה רופף עם גומי גם במותניים וגם למטה. המכנסיים האלה ממש הולכים עכשיו, אני רואה אותם בכל חור והם עולות 99 במקום 129 אם אני לא טועה. הג'ינס בויפרנד המושלם שחובה בכל ארון, הצבע הזה מהמם, זה הג'ינסים, זה הגזרה, גזרת מם עם גומי ש... כולם שואלות אותי עליו, אז פול אנד בר, 129 שקלים עכשיו. ואם במקרה יש פה מישהי שעדיין אין לה מה ללבוש בערב השנה האזרחית החדשה, אז לכו לפול אנד בר, הסמלה המושלמת הזאת עולה 99, וראיתי שם עוד מלא סמלות מנצנצות, ואין משהו יותר יפה מנצנצים, אז לכו. והסמלה המהממת הזאת גם צבע הקי קאמל כזה עם ריץ' ראץ', כמו שאפשר לראות, אפשר לשחק עם זה אם אתם אוהבות את יותר פתוח, קצת יותר סגור, היא ממש כלילה ונעימה על הגוף, והמחיר שלה הוא 99 במקום 199, אני ממש אהבתי אותה, גיוץ קטן והיא נראית מושלם. טוב, הג'קט ניילון הזה גם בכל חור, והאמת שהוא מהמם, והוא עולה 99 במקום 169. וחזרנו לג'קטים האוברסייז המושלמים, הצבע הזה מושלם, אני לא יודעת איך עוד לא קניתי בצבע הזה, כי ראיתי כמה שאהבתי, אבל אני מבטיחה לקנות בקרוב, הוא עולה 199 במקום 269, והוא פשוט מושלם. ואני אשתף אתכם בכמה סטוריז שהעליתי, קפצתי לזרה, לא עשיתי יותר מדי מדידות, אבל ראיתי שני ג'קטים מושלמים שאני מצטערת שנכנסתי לחנות, כי עכשיו אני חייבת אותם, אחד בצבע בורדו, אחד בצבע בז'י, כהה כזה, הם ארוכים ומושלמים, נעליים ממש ממש יפות, גם מזרה. קפצתי גם לסטרדיווריוס, ראיתי את הג'קט הזה, הוא ג'קט טרנץ' כזה, 199 בצבע ורוד עתיק, וזה הסרט ממנגו שכולכם שאלתם אותי מאיפה הוא במבצע עכשיו. טוב, אז חזרתי עכשיו הביתה, ואני ממש מקווה שנהניתם ככה מהדברים שהראיתי לכם, שאהבתם את מה שהראיתי לכם. תגידו לי מה הכי אהבתם, איזה פריט, ומה בא לכם ללכת לרכוש עכשיו, אחרי שראיתם. האמת שברשקה אני פחות קונה בדרך כלל, ודווקא שמחתי לראות שהיו דברים שאהבתי. כל מה שאני אמרה לכם בסרטון זה דברים שאני אוהבת, כי נראה לי זה הכי אמיתי כזה להראות משהו שאני אוהבת ולא סתם להראות פריטים שיש בחנויות, אפילו שיכול להיות שיש פה בנות שיש לנו טעם שונה, אבל אני ככה מראה את נקודת המבט שלי. אז באמת הראיתי לכם דברים במחירים שווים ונגישים ושאני אוהבת.
באמת בברשקה היו כמה פריטים שבא לי לקנות, גם בפולנבר. בפולנבר התאורה הייתה קצת מבאסת, אני מודה, כי היה שם מין אור צהוב כזה, וזה לא עבר במצלמה הצבעים ממש טוב, אז העליתי גם לסטורי, אז תיכנסו להיילייט המלצות בגדים. האמת שמהטלפון ראו יותר טוב את הצבעים, אני לא יודעת למה. ואני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג דצמבר השמיני, נכון? זה היה השמיני והאחרון. תכף שנה חדשה, אז אני אאחל לכם שנה מדהימה באמת, שתהיה אפילו יותר טובה מזו שהייתה, שתגשימו את כל המטרות שלכם, שיהיה לכם רק טוב ושמח, הכי חשוב שמלאה בבריאות שלכם, של הסובבים אתכם. אני באמת מאחלת לכולנו שנה מהממת. וזהו, אנחנו ניפגש בוולוג הבא. אני חושבת ככה לעשות את הסרטונים של הבגדים בפני עצמם, כאילו את הסיבובים בחנויות, שאני מראה לכם דברים שאני אוהבת, שאני מודדת, אז תגידו לי אם כדאי להכניס את זה בוולוגים, או לעשות לזה סרטונים בפני עצמם, כי איפשהו אני אומרת שאולי לא יהיה לי מספיק חומר לסרטון, כשזה יהיה סרטון בפני עצמו, אז תגידו לי מה אתן חושבות. זהו, מי שעדיין לא רשומה לערוץ, לרשם למטה בכפתור האדום, סאבסקרייב, לא לשכוח להפעיל את הפעמון, שתדעו כל פעם שעולה סרטון חדש, שלא תפספסו, כי ליוטיוב יש נטייה לא לשלוח עדכונים על סרטונים חדשים שעולים, וכמובן לעקוב באינסטגרם, כי באמת שם אני מעלה מלא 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 סטוריז שווים, של דברים שלא תמיד עולים לפה, גם בגדים, גם בחיי היום יום, אז תעקבו גם באינסטגרם. זהו, אני אוהבת אתכם ושולחת לכם נשיקות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי!